שלום, אני לילי כהן, ואנחנו היום בטיפ מספר 13, שנקרא באנגלית anchoring, בעברית עיגון תוך כדי התניה. אולי למדתם בבית הספר על הכלב של פבלוב. היה מדען, פבלוב, ב-1905, עשה ניסויים בעצם על מערכת העיכול. והוא לקח כלב, וכל פעם שהוא צלצל בפעמון הוא הגיש לו אוכל. ביום הראשון צלצל בפעמון, הגיש לו אוכל. ביום השני צלצל בפעמון, הגיש לו אוכל. ביום השלישי, הרביעי, החמישי, הוא לא צלצל בפעמון, והגיש לו אוכל. ביום השישי, הוא רק צלצל בפעמון. ומה שקרה הוא שהכלב לא קיבל את האוכל, אבל הוא התחיל לרייר, התחיל ללקק את השפתיים, והראה את כל הסימנים של רצון לאכול. ומתוך מערכת העיכול, והמחקר על מערכת העיכול, בעצם קיבלנו משהו חדש, שאנחנו קוראים לו התניה על ידי עיגון, או עיגון על ידי התניה. באנגלית anchoring. אנחנו יכולים להשתמש בטכניקה הזאת, להתנות מצב של הצלחה. שחקנים יש להם כל מיני אמונות תפלות וכל מיני התניות, מפני שהם רוצים לעלות על הבמה. וישנו סיפור על שחקנית מאוד מפורסמת בארצות הברית, שכל מי שמכיר אותה, מפורסמת כי מופיעה הרבה בטלוויזיה, תמיד לפני שהייתה מתחילה לדבר, הייתה עושה את התנועה הזאת, משפשפת את האוזן. וכל מי שמזכירים את השם של האמריקאי יגיד מיד, זה זאת שעושה משפשפת את האוזן. ובעצם מה שהיא עשתה, בתוכנית הראשונה שהופיעה בטלוויזיה, וידעה שהמשפחה צופה בה, היא אמרה לסבתא שלה, אם אני ארגיש בטוח וארגיש נכון וחזק, אני משפשפת את האוזן, וזה תהיה סיבה, וזה יהיה לך סימן שאני מרגישה טוב. זאת הייתה התניה. אנחנו יכולים להתנות מצב של הצלחה על ידי שפשוף במקום מסוים, על ידי תפיחה על שכם, על ידי כל תנועה שהיא. וכל פעם שנחזור על זה, על אותה תפיחה על שכם או על שפשוף במקום מסוים, אנחנו נרגיש את אותם רגשות של הצלחה ורגשות טובים, צפים ועולים. מחיאות כפיים. מחיאות כפיים זאת התניה מאוד מאוד ברורה. שחקן מרגיש מחיאות כפיים, הוא יודע שהוא מקובל, הוא יודע שהוא הצליח, הוא יודע שגם הפעם הוא יכול ללכת לישון בשמחה. מספיק שאנחנו מחא לו כפיים, אפילו אם הוא לא על הבמה, והרגשות האלה של ההצלחה ושל המקובלות יעצופו ויעלו שוב. אז התניה זה תנועה או מחווה שאנחנו יכולים לעשות כל פעם לעצמנו. אנחנו יכולים להתנות את התחושה הזאת לעצמנו. אני עושה את זה, אני מרגישה טוב. אם אני אעשה את זה עוד פעם, יצוצו לי הרגשות האלה. התניה היא כלי מאוד מאוד חשוב, מפני שאנחנו שוב עושים את זה באופן טבעי, ואנחנו פה יכולים לעשות את זה באופן מודע, ובעצם לשלוט על הרגשות שלנו, רגשות ההצלחה, הציפייה, השמחה, מה שבחרנו.